ערב טוב לכם, יומן אקדמי המוסף, את התוכנית הפעם אנחנו מקדישים לענייני פלילים, תקשורת ומשטרה. נמצא איתנו יורם מרקרייך, שלום לך. שלום, אתה שלום. הוצאת לאחרונה לאור את הספר עד הרצח הבא, שמתאר את סיפורו של עיתונאי מקומי בחיפה, שמפענח ומסקר פרשיית רצח, תכף נדבר על זה. אבל כדי להכיר אותך קצת יותר מקרוב, צריך לחזור הרבה אחורה. אתה בנעוריך היית חבר בלהקת רוק קילר הלוהטת, נכון? מודה באשמה. ואת השיר אנחנו שומעים עד היום מדי פעם, בוא תזכיר לנו את העניין הזה. זה לא השיר, היו לנו כמה להיטים, אבל יש שיר שעד היום שומעים אותו. הלהיט מתוכו היה אני רוצה להיות ראש הממשלה, היינו להקת פאנק רוק, ובכל מערכת בחירות, עד עצם היום הזה, תמיד משבצים לפחות חלק מהשיר. כן, כי למה, מה תוכנו? לעג לפוליטיקאים, לעוד כמה שהם מבטיחים הבטחות שעה וכלום לא יתממש. כן. טוב, אז כאשר אני, זמר הפאנק של אז, מציע, קחו אותי להיות ראש הממשלה שלכם. כן, הנה, גם אני יכול. כן. אז הדברים האלה מוכרים גם היום. מאז כתבת עוד רומן, הנסיעה, מילה אחת על הרומן הזה. א', יפה שאתה מוכן, התקלת אותי, זה רומן שונה לחלוטין מהספר הנוכחי. הספר הנוכחי הוא מותחן, ועוד נדבר עליו אני מניח. הנסיעה הוא רומן, רומן לכל דבר, כן. אז בוא נגיע לעד הרצח הבא, תקציר? כן, חיפה, ימינו אלה. מיקי אלמוג, הוא כתב פלילים במקומון חיפאי, כלשהו, וכל מיני בחורות צעירות נרצחות ברחבי העיר, כאשר לאט לאט מתברר שהמכנה המשותף הוא שהן נערות ליווי, פחות או יותר, ומיקי יוצא לגלות מיהו הרוצח הסדרתי. כן. למה לדבר הרבה? כי מהדורת החדשות המקומית, אם אנחנו עוסקים בעיתונות מקומית, אז יש בחיפה מהדורת חדשות מקומית, חדשות הוט, והם עשו כתבה עליך ועל הספר. בוא נראה את הכתבה. העיתונאי יורם מרקרייך החליט לפשפש טוב טוב במגירותיו האפלות ולהוציא לאור ספר מתח שכתב בעשור הקודם, עד הרצח הבא. אתה אוהב להתעסק עם החומרים האימתיים האלה? זו הייתה השתעשעות מבחינתי. זו פעם ראשונה שכתבתי ספר מתח קו נטוי אימה, וזה היה יותר שעשוע, נהניתי לכתוב את זה. רגע לפני שכתב פלילי במקומון חיפאי מחפש מקצוע חדש, נכנס לתמונה רוצח סדרתי, פסיכופת, שאונס את קורבנותיו ומתעלל בהם. מיקי אלמוג הכתב לא מסתפק בדיווח על האירועים, אלא יוצא בעקבות הרוצח. חיפה היא מקור השראה לכתיבת הספר, עיר שכל הזמן רוצחים בה. כן, עקומת הפשע פה עולה כל הזמן, יותר ויותר רציחות, יותר ויותר אלימות. אין פלא של כתב הפלילים בספר נמאס מהעבודה שלו, הרבה עבודה. טלי צרכה והתפתלה וניסתה להיחלץ, אבל משקל גופו ושיריו של התוקף מנעו זאת ממנה. החרחורים והצעקות העמומות שהשמיע לא הצליחו לשנות דבר. אתה בכלל כתב תרבות, אז מאיפה הידע הפליליסטי הזה? מהרציחות שביצעתי? לא, סתם. תראי, נעזרתי למען האמת בכתבי פלילים שאני מכיר, שנתנו לי ייעוץ מקצועי, ובכל מיני שוטרים, קציני משטרה ככה שעובדים בשטח, נתתי להם לקרוא ולהעיר את הערותיהם, ותיקנתי לפי זה. אתה הולך לפצוח בקריירת סופר... אגת הקריסטי, רם אורן. נחכה למחירות, לתוצאות, ואז נראה, אולי הכריחו אותי ממעריב לכתוב ספר המשך. אבל למעשה התחלתי לכתוב רומן, כיוון אחר לגמרי, ואני מקווה להמשיך איתו שזה יהיה הספר הבא. כן, אז איך הופך כתב תרבות בעיתון המקומי ידיעות חיפה, שיוצא לאור כמובן בעיר הכרמל, למחבר של ספר מתח? קודם כל אני אוהב סרטי מתח וספרי מתח, אבל הסיפור שמאחורי זה הוא קצת שונה. הספר בכלל נכתב לפני כ-14 שנים. בעבר הרחוק מאוד הייתי החבר בן הזוג של לימור נחמיאס, שמאוחר יותר הפכה להיות בעצמה סופרת של ספרי אימה.
ובתקופה שאני הוצאתי את הנסיעה שעליו דיברנו קודם, היא ישבה וכתבה ספר משלה, אמא הייתה זוכלת, ספר אמא. ואהבתי, התרשמתי, ואז כבר היינו רק ידידים, אבל ליוויתי אותה במהלך הכתיבה, ובתור השתעה שעות כתבתי בעצמי את הספר הזה, ועוד אחד, אז, לפני 14 שנים בערך, ושארתי אותו במגירה. ולפני שנתיים, משהו כזה, דני דור, העורך הראשי של הוצאת מעריב, שאל אותי אם בא לי לכתוב איזשהו ספר, ואמרתי שאני לא במוד, אבל יש לי במגירה משהו, ושלפתי, שלחתי, הוא אהב את זה. זאת אומרת, הרוצח הפסיכופת, הרוצח הסדרתי שמסתובב ברחובות חיפה, הסתובב בה לפני 14 שנה. הוא לא מסתובב בה היום. כן, זה רוצח אולד פשן. לא, האמת היא שכשמעריב לקחו את זה לידיים, אז נאלצתי לעבור על הכל ולהביא את זה לימינו אלה, כי מי כמוך יודע עד כמה השתנתה העבודה של העיתונאי, כן. או של צלם העיתונות, הכל דיגיטלי, הכל מהיר, הכל ממוחשב, כל זה לא היה בכתב היד המקורי. אז הכל תוקן ועודכן. כן. הספר, ולכן גם הזמנו אותך לשיחה הזאת, ואנחנו משוחח בחלק השני של התוכנית עם עיתונאי ויושב ראש אגודת העיתונאים בחיפה, אנחנו רוצים להציץ אל עולם התקשורת החיפי, וגם בגב הספר שלך כתוב שרומן המתח הזה מכניס את הקורא לעולם התקשורת המקומי, הוא מביא בצבעים אמיתיים את סיפור החדשות שמאחורי הכותרות הראשיות. אז בוא תפרע את השטר שמאחורי העטיפה, שבגב העטיפה, למה אתה מתכוון? איזה הצצה אנחנו יכולים להציץ באמצעות הספר הזה זה לעולם של התקשורת המקומית בחיפה? וזו לא הייתה שאלה מכשילה. תראה, זה לא רק עולם התקשורת המקומית, אלא בכלל, העיתונות בימינו עברה תמורה לעומת הימים שבה אני ואתה התחלנו לעבוד בתחום הזה. מעמדו של העיתונאי ירד מאוד, המשכורת עלובה מאוד, סוג אחר של אנשים, צעירים, ממלאים עכשיו את השורות. הוותיקים פורשים והופכים להיות דוברים, או עוברים למקצועות אחרים. סוג של טלטלה, כי עיתונות הנייר נמצאת במשבר. כן, וכל זה בא לידי ביטוי גם בספר? זה בא לידי ביטוי בצורה מסוימת. כתב הפלילים הזה הוא עוד קצת שייך לדור הישן, וכואב לו, או יותר אחרון, אפשר לראות איזשהו מאבק כוחות בין העיתונאים מהדור הישן, שהם יותר רציניים, קפדניים, חרוצים, לבין הכתבים מהסוג החדש, שמסתפקים בפלאפון ובלראות את השם שלהם בעיתון, ומסתמכים על קומוניקטים ועל יחצנים ולא עובדים קשה. כן, אז מיקי אלמוג הוא באמצע? באמצע, משהו כזה. בסך הכל נשבר לו. זה תכף נגיע לזה, אבל קודם כל, אתה כמובן לא חייב לנקוב בשם, אבל מיקי אלמוג הוא דמות אמיתית? יש מיקי אלמוג במציאות, או שזה הכל דמיוני? תערובת ותרכובת, כמו שכל סופר יענה לך. כן, אבל מבוסס על סיפור אמיתי. אתה אמרת. אוקיי, אז בוא נראה רגע את מה שאמרת לגבי העיתונאי הישן והעיתונאי הוותיק. מה הפרופיל, ואתה בתוך עמך יושב, מה הפרופיל של העיתונאי, אם זה פלילי, אם זה עיתונאי מקומי, תבחר אתה את הז'אנר, אבל מה הפרופיל של העיתונאי היום? החדש. החדש. בדרך כלל הוא צעיר מאוד, כי צעירים עולים פחות כסף, התקציב שעומד לרשותם נמוך מאוד, הציפיות של האורחים מהם אינן גבוהות, אלא אם כן זה מישהו שמאוד להוט להתקדם ולעבור לעיתונות הארצית ולטלוויזיה ובכלל. אבל בסך הכל זה עיתונאי עצל שיושב במשרד, בקיץ זה ממוזג, בחורף זה מחומם, והוא מקבל את החומרים בטלפון ובפקס ובאימייל, ולא צריך להתאמץ ולצאת החוצה. זאת אומרת, צריך, אבל הוא לא עושה את זה כי זה לא שווה לו את המחיר. וגם לא מכריחים אותו? יש כאלה שמכריחים. אני מדבר על סוג האנשים שמגיע, סוג עצל, אבל זה... אוקיי. מה שהם שומעים לך, זה מה שאתה נותן בחזרה. אוקיי, לעומת העיתונאי הישן, שאיך היית מתאר אותו בקווים כלליים? הרבה יותר משקיען, הרבה יותר נותן כבוד למילה הכתובה. אבל שוב, יש פה הכללות גסות. כמובן כן. שגם כיום יש עיתונאים מעולים וחרוצים,
ואז היו פדלאות. כן. אוקיי, טוב, לא דיברנו עוד על עידן האינטרנט, ושוב, בחלק השני אנחנו שוחחנו גם עם עיתונאי שעוסק היום באינטרנט, וזה עולם אחר לגמרי, ששם הדרישות והמאפיינים שונים לגמרי. ומיקי אלמוג, אתה אומר, הוא באמצע. זאת אומרת, מה, הוא גם עצלן וגם לא עצלן? או הדגש הוא לא על העצלות, הדגש הוא על דמותו של מיקי אלמוג, בחור כבן 30, אתה יודע, בחור רווק, הולל, שמבלה את לילותיו עם מזכירת המערכת ועם כל אחת אחרת שהוא מצליח לתפוס, וזה בעצם סיפור חייו. של מיקי אלמוג. של מיקי אלמוג. ואז הוא גם, הוא לא רק נקרא לזירת... הוא לא היה בלהקת רוק. והוא נקרא לזירת רצח כשהרוצח הסדרתי הזה מתחיל להקות, ומה קורה? קודם כל איך הוא מקבל את המידע, ומה הוא עושה כשהוא מגיע לסקר את האירוע הזה? טוב, אנחנו לא נחשוף את ה... לא את כל העלילה, אבל אז דבר על הכתב הכללי. זאת אומרת, אני רוצה, יש פה מאפיין מעניין שאיתו אני רציתי לדבר איתך עליו. אז תן לי רמז. הנושא של הכתב, שהוא לא רק מסקר את האירוע, אלא גם נכנס לתוך העלילה, והוא רואה את עצמו ככתב חוקר. שוב, אני לא בטוח שאני קולע למה שאתה התכוונת, אבל תזכור גם שאני לא הגעתי מתחום החדשות, אלא מתחום המגזין. תרבות ומגזין, ואני בהחלט אוהב את הניו ג'ורנליזם, אם לזה התכוונת, שבו הכותב גם מכניס את עצמו בכתבות. זאת אומרת, אני בעד. למה? כי שוב, העיתונות הקלאסית דיברה על הכתב שמסתכל מהצד ומביא את העובדות, והניו ג'ורנליזם זה בדיוק הפוך. נכון, אז לגבי החדשות אני מסכים עם הגישה הקלאסית, אבל אני באתי מכיוון אחר, מגזיני. כן. ואז איכויות הכתיבה, יכולות הכתיבה של הכתב, יכולות לבוא לידי ביטוי. כן. למה בחרת דווקא בכתב מקומי וכתב פלילי? אני רוצה לפנח את שתי האסכולות האלה. קודם כל בוא נדבר על כתב פלילי. זה... יהיה לי יותר קל להגיד כל למה כתב מקומי, כי זה התחום... זה רציתי לשמור את זה לך, אוקיי, אבל בסדר. כי זה התחום שאני מכיר יותר. מאז ומתמיד כתבתי בעיתונות המקומית, להוציא תקופה שהייתי בחול, באנגליה, משך 5 שנים, ואז כתבתי לעיתונות הארצית. ואשר לפלילית, כי זה הנושא של הספר, מתח. לא, יש משהו... אגב, אמרתי מתח, במקור זה היה ספר אימה. בהשפעת לימור נחמיאס וסרטים ששנינו אהבנו ועוד רבים. כשהגשתי את זה למעריב זה היה ספר אימה לכל דבר, ומכיוון שבחוזה בינינו היה כתוב שאני יכול לשלוט בנושא עטיפה ועוד כמה מרכיבים ומאפיינים, זו לא עטיפה שאני בחרתי, אז הייתה עטיפה... לא שלטת מספיק. שלטתי, אבל הם די נחרדו מהאימה והחליטו שזה לישראל זה חזק מדי, לא מתאים מדי, ואז עשינו עבודה מחודשת והפכנו את זה לספר מתח במקום ספר אימה. כן. אבל יש משהו באופי של הכתב הפלילי שנוח להתאפס אליו כדי לקבל את הסטיגמה של העיתונאי שרץ לשטח, או כמו שאתה אומר, היום הוא לא רץ, אבל שרץ לשטח, טוב, שמחובר לחדשות. טוב, מקי עוד לחדש מוקפץ בלילות. כן. אז העיתונאי הפלילי הוא יותר, הוא יותר רפורטר מכל עיתונאי אחר. נכון, נכון. העיתונאי הפלילי, בניגוד לכתבי תרבות, עורכי תרבות ו... עיתונאים אחרים, אין לו ברירה, כי הפושעים למיניהם לא ישלחו לו מייל למערכת או משהו כזה, הוא צריך ללכת לשטח, ועוד מבין האחרונים שיכולים להריח את הדם ולהביא עדויות ונתונים מהשטח. כן, ובוא נחזור רגע לכתב המקומי, זה נחות יותר בדירוג של העיתונאים להיות כתב מקומי מאשר כתב ארצי? אני מניח שכן. העובדה שהשאיפה היא וגם ההיררכיה או סדר הטיפוס בדרגות זה מתחילים במקומי ועוברים לארצי. אז למה אתה מוצא עניין כל כך הרבה שנים בתחום של העיתונות המקומית? מה הסוד הקסם שהאסכולה הזאת של העיתונות המקומית עושה לך? טוב, אני פה בשביל הכסף. טוב, ברור שלא בשביל הכסף. תראה, מבחינתי זה משהו צדדי, העיתונות. אני לא עיתונאי. זה פשוט משהו צדדי שאני עושה גם, וחוץ מזה אני עושה את כספי מדברים אחרים ומוצא עניין בהובים שהפכו להיות מקצועות.
אבל יש איזו חשיבות מיוחדת לעיתונות המקומית, או שכבר לא צריך אותה? חשיבות רבה, כן. אם נלך לאיך שהיא התחילה, נלך? נלך. אוקיי. בואו נגיד ככה, שבשנות ה-60 וה-70 אפילו, העיתונות הארצית בישראל, מה שעניין אותה זה מה קורה בתל אביב ובירושלים. כשדיברו על חיפה, זה היה רק בהקשר של רציחות או פשעים איומים, או בתי זיקוק, אבא חושי היה דמות ידועה וכדומה. זאת אומרת, היום-יום לא בא לידי ביטוי בעיתונות הארצית. היום-יום של חיפה ושל כל הערים האחרות להוציא ירושלים תל אביב. וכך היא צמחה כאן. כן, זה נושא להרצאה שלמה, אני אשמח לפרט אם תרצה. כן, אז אולי על זה בהזדמנות אחרת, כי אנחנו רוצים להספיק לשוחח גם עם אחי הרבד, כתב ויינט. יורם מרקרק, תודה רבה לך, עד הרצח הבא. כן, וזה יבוא. תודה. שלום לעיתונאי אחי הרבד. שלום גם לך. אתה התחלת את הקריירה העיתונאית שלך בתור כתב בעיתון המקומי צפון אחד, היית שם קולבויניק, עשית הכל. עשיתי הכל, עשיתי מוניציפלי, עשיתי פלילים, עשיתי רכילות כשהיה צריך. ואיך אתה מתייחס לתפקיד של העיתונות המקומית? אני חושב שהעיתונות המקומית זה עיתונות של הבית, העיתונות שכותבת על מה שקורה אצלך בחצר האחורית, סיפורים שבדרך כלל לא יגיעו אפילו לא לעמודים האחוריים של העיתונים הארציים, אלא אם כן מדובר באיזה שעורייה מצד אחד, או סיפור קוריוזי שמתאים לעמודים האחוריים הצבעוניים. אבל בתקופה שאני התחלתי, זה היה עוד יותר קיצוני מאשר היום. אני חושב שבשנים האחרונות העיתונות הארצית, בעקבות מהפכת האינטרנט בין היתר, מקדישה היום יותר מקום לפריפריה, למקומות ואזורים שבהם בעבר לא הייתה התייחסות בכלל, מקבלים היום יותר חסותה. ולנושאים שלא הייתה חסותה. ולנושאים. כן. והזכרת את מהפכת האינטרנט, היום אתה כתב ויינט בצפון, מיקי לבנון שהזכרנו קודם ככתב בכלל לא חלם שהוא יהיה, בטח לא לפני 14 שנה, שיהיה מישהו שיכתוב באינטרנט, והיום אתה מייצג את המדיה הזאת. במה שונה המדיה הזאת, המדיה של להיות כתב אינטרנט, ממדיה של עיתונות מודפסת או אלקטרונית אחרת? מאחר וגם מדיית האינטרנט היום בבסיסה היא עדיין מדיה כתובה, השינוי העיקרי הוא בקצב. הביטוי אונליין הוא לא איזה פיקציה. כלומר, בוודאי ברולר המבזקים או גם בתחום הידיעות, הקצב הוא מה שקובע. אנחנו מדברים היום על בין מבזק לחמש דקות, זאת אומרת, בקצב של חמש דקות נכנסים המבזקים. מדי חמש דקות נכנסת ידיעה חדשה לרול. אבל איפה מאמרי הפרשנות? איפה הכתבות המורחבות? האם זה לא פוגע באיכות של המוצר שמקבל הקורא, שבסך הכל מקבל להם הכל אינסטנט ומבזקי ותמציתי? אתה מדבר איתי על עמוד חדשות. אני מזכיר לך שבאתר אינטרנט קונבנציונלי יש עמוד חדשות, יש עמוד דעות, יש עמוד מאמרים, וכמובן כל הפונקציה שיש בעיתונות רגילה, כמו כלכלה, ספורט וכו'. אבל הפונקציה הזו קיימת. בוודאי שהחדשות זה הקצב המהיר ביותר, זה דבר שמתחדש כל הזמן. אני מדבר איתך על אתר כמו ויינט, אני מדבר איתך על משהו כמו קרוב ל-30-40 ידיעות ביום. ידיעות. לא פחות ולא יותר. לא פחות ולא יותר. טוב, לפני שנמשיך, שמעת את השיחה עם יורם מרקרך, איך אתה מתייחס למה ששמעת? זה היה הדמיון, ומה המציאות? זו הייתה שיחה עשירה בנושאים, אז אני אתייחס לחלק מהם. למשל, נושא מעמד הכתב המקומי. אני חושב שלכתב המקומי יש מעמד ברגע שהוא יוצר אותו. ברגע שהעיתונות המקומית יוצרת איזשהו בז תקשורתי באזור, ברגע שלדברים שנכתבים בה יש משמעות, אני לא חושב שזה רלוונטי אם הכתב יושב בקריית מוצקין או בחיפה או בתל אביב. ודאי שבתל אביב ובירושלים מתעסקים במדיניות, בפוליטיקה, בביטחון, בוודאי שמה שקורה בתל אביב מעניין את הקהל הישראלי, וזה דרך אגב זו דעת האורחים. אני לא חושב שאירוע פלילי בתל אביב יותר מעניין מאשר אירוע פלילי בחיפה. אבל ודאי שקובעי המדיניות לא יושבים ברחוב המדיני, הם יושבים בקריה בתל אביב. אבל שוב, את הבן אדם בקרמיאל, בדימונה, וגם באור עקיבא או באור יהודה, שהם יישובים שנמצאים במרכז הארץ, הרבה יותר מעניין נושא הביוב, נושא הארנונה,
נושא הפריצות לבתים בשכונה שלהם עדיין הרבה יותר מעניין מאשר, אני יודע, החלטה של שר הביטחון או ביקורו של ראש הממשלה בסין. אוקיי, עכשיו הוא דיבר גם על נושאים אחרים, הכתב העצלן והכתב שיושב בבית ומקבל את ההודעות אליו הביתה, לעומת הכתב שיוצא לשטח. עליך אפשר להעיד שאתה יוצא לשטח, ולפעמים זה נראה אפילו שיש לך כפילים, כי באמת אתה נמצא באותו יום בכל מיני מקומות. אבל איך זה עובד? איך אפשר להיות ומתי צריך להיות בשטח? מתי אפשר לשבת בבית? במיוחד שזה ידיעה או מבזק לאינטרנט שאתה בסך הכל צריך להכתיב שלוש שורות. אין תחליף לעבודת שטח. בוא נתחיל מזה. זה הדבר הטוב ביותר. אין היום, עוד לא מצאו, כלומר אפשר לשבת עם הפלזמות ולראות מה קורה בזירת הרצח, אבל זה לא עובד עדיין. אין תחליף לעבודת שטח, כי כשאתה בשטח אתה רואה את הדברים מקרוב, אתה רואה את הדברים בלי מסננת. כשאתה עובד מול דוברים, הדברים מסוננים. המשטרה לא תוציא לך אינפורמציה שלא תרצה שתפורסם. כשאתה נמצא בזירת אירוע, אם זה רצח, אם זה אירועים גם פחות כבדים, בוודאי שאתה תראה דברים שלא תוכל לראות בשום דרך אחרת. בוא רגע תדגים לנו את זה גם בסיפור, מהשטח. פרשת רצח, אפרופו הספר, פרשת רצח שהייתה בחיפה, איך זה עובד? איך האינפורמציה מגיעה אליך? מה אתה עושה כשהיא מגיעה אליך? האינפורמציה יכולה להגיע בכמה תחומים. אני יכול להגיד באחריות שכ-90% מהמידע שאני מקבל הוא מידע ממקורות רשמיים. את המקורות הלא רשמיים אני רק צריך לפעמים להתחלת סיפור, לסוף סיפור, לסגור קצוות. רוב המידע מגיע ממקורות רשמיים. כל כתב מתחיל היום בישראל מצויד בביפר, מצויד בפלאפון. הביפרים האלה צרובים לרשויות, כלומר למשטרה, לכל מרחב המשטרה היום יש דובר, הביפרים צרובים לדוברים, צרובים למדה, וכמובן שלכל אחד יש גם את האנשים שלו בשטח שמעדכנים אותו בזמן אמת. הודעה על רצח בדרך כלל מגיעה בראש ובראשונה לאו דווקא מהמשטרה, היא מגיעה מכל מיני גורמים שעוזרים למשטרה, אם זה טיפולים רפואיים לקביעת מוות ודברים כאלה. מדה, זקה, גופים מהסוג הזה, הם בדרך כלל הזריזים ביותר גם בעברת מידע. מדה יותר בצורה מסודרת, זקה... כי הם מודעים יותר? מדה עם גוף רשמי. אבל מודעים יותר לחשיבות של תקשורת? אני לא יודע, אני חושב שהמשטרה יש לה את המגבלות שלה. המשטרה מגובלת בכל מה שנקרא פחמים, פרטי חקירה מוכמנים. אם אתה מוצא גופה בזווית מסוימת חריגה, זה יכול לשמש לך אחר כך בחקירה, אם אתה עוצר חשוד ופתאום יודע באיזה זווית הגופה נמצאה, למרות שזה לא פורסם בשום מקום, בוודאי שזה מחזק את החשדות, לפעמים זה מהווה אפילו ראיות כנגדו. Okay. בוא נדבר על השאלות העקרוניות יותר לרגע, אולי גם תטבל את זה באיזה סיפור מהמציאות. אתה גם משמש כיושב ראש אגודת העיתונאים בחיפה, ובקרוב הזה אני רוצה לשאול אותך על היחסים העדינים שבין התקשורת למשטרה. איך זה עובד? זה עובד יותר טוב מאשר פעם, בוא נתחיל מזה. המשטרה היום הרבה יותר מודעת לכוח של התקשורת, ליכולת שלה להיעזר בתקשורת. זו הסיבה, כמו שאמרתי, שלכל מרחב משטרה יש היום דובר. המידע זורם. המידע זורם הרבה יותר בחופשיות מאשר בעבר. אתה לא צריך את המקורות, צריך, בשביל דברים שהמשטרה לא תרצה שתקבל, אבל... צריך מקורות, אבל עדיין רוב המידע מגיע מזה. אבל האינטרס שלך הוא לא האינטרס של המשטרה. נכון מאוד. וזו הסיבה שאחרי שהמשטרה מעבירה את המידע הראשוני, אתה תחפש עוד מידע. תחפש את המידע הזה בקרב מקורות בתוך המשטרה, תחפש אותו בקרב אנשים שנמצאים במה שנקרא כוחות העזר, ואם יש איזה עניין מיוחד, בוודאי שאתה תתקיל את הגורמים בשאלות הרלוונטיות כדי לקבל תשובות לעניין. איפה זה מתנגש? כשהמשטרה מחליטה שעד כאן היא את החלק הזה לא רוצה יותר לדברר, והיא מודיעה שניגשת לבית המשפט, מוציאה צו איסור פרסום. כן. יותר ויותר בתקופה האחרונה. זהו, לשאלה הזאת אני רוצה לדבר לך גם כן. עושה באמת רושם שיש לאחרונה שימוש הולך וגובר על ידי המשטרה בצווי איסור פרסום, שבתי המשפט נענים בפניית המשטרה ומטילים צווי איסור פרסום. עד כמה השימוש הזה הוא מושכל, נכון, אולי גורף מדי, ועד כמה הוא פוגע בזכותנו כאזרחים לקבל מידע? אני חושב שהשימוש, בוא נתחיל מזה שבמקרים רבים המשטרה עושה את זה כאשר פרסום מידע יפגע בחקירה. אני חושב שזה המקום להגיד שבקשה כזו מוצדקת, בעיניי. אני לא חושב שזכות הציבור לדעת חזקה יותר מזכותו של אזרח להיות מוגן מפני איזה רוצח שמסתובב חופשי. כן. מעבר לכך,
נוצר מצב, בעיקר בשנים האחרונות, שהמשטרה ניגשת לבקש צו איסור פרסום ברגע שהצו הזה עלול, עשוי לחפות על חוסר יכולתה להתמודד עם תיק. רוצה את השקט. אני רוצה את השקט שלה, אני לא אגיד לחפות על מחדלים, כי בכל זאת אנחנו מדברים על משטרת חיפה או על מרחב חוף, אז יחסית באמת אחוזי הגילוי של מקרי רצח פה בחיפה הם כן. די גבוהים. אבל יש מצבים שהם כבר מגיעים לכדי פרדוקס. אתן לך דוגמה, לפני כשנה וחצי היה את הרצח במועדון הרוקוביץ', חייל דרוזי נרצח בירי, כשהחשד הוא שזו קבוצה של בליינים שכניסתם נדחתה, באו לנקום, ניסו לפגוע בשומר ופגעו בו. הסיפור הזה כמובן תפס כותרות מאוד מאוד גדולות. גם בגלל הרגישות, מדובר בכל זאת בחייל ובדרוזי, ועל רקע של בריונות במועדונים שהייתה אז בשיאה. המשטרה שיתפה פעולה. המידע זרם, כן. מלבד מה שהשגנו באוספיה ובזה, והיו מעצרים וכו' וכו', והכל תועד וצולם, ופתאום הייתה איזה פריצת דרך, היה עד מדינה. כן. באותו יום המשטרה הגיעה לבית המשפט וביקשה להוציא צו איסור פרסום. אז כבר יש שקט, ובחצי דקה שנשאר לנו אני רוצה לנסות להבין דרך סיפור אחר של רצח של פועל זר מסין שהיה כאן בחיפה, לגבי הדרך שהעיתונות גם יכולה לעזור למשטרה בפענוח חקירות. בסיפור של הבחור הסיני, לינג, הו צ'יאנג לינג, המשטרה הוציאה צו האיסור בערך שעתיים אחרי מציאת הגופה. כמובן שהמידע שהם ביקשו להסתיר היא העובדה שמדובר בגופה שבוטרה לאחר הרצח, אבל הם קיבלו צו איסור פרסום גורף, לא יכולה לפרסם את שמה של הנרצחת אפילו, כן, שזה שהייתה עובדת זרה פיליפינית. וזה נמשך ונמשך, ואנחנו כבר פנים למשטרה, אמרנו רבותיי, הגענו לפרדוקס. ברגע שהתמונה של החשוד תפורסם, הציבור יעזור לכם לתפוס אותו. וכך היה? וכך היה. פחות משלוש שעות לאחר התרת איסור הפרסום, 10 ימים לאחר הרצח. 3 שעות לאחר שהתמונה פורסמה באמצעי התקשורת, בעיקר המהירים, האינטרנט, האיש היה בידי המשטרה. אחי הרבב, תודה רבה לך שהיית איתנו, תודה רבה גם לכם הצופים, יומן אקדמי, גם מחר, להתראות.